כמה נקודות. המלחמה כנגד חרדות, שהיא קשה. דבר אחד, להדליק נרות לצדיקים בבית. עכשיו להשתדל ממש להרבות בנקודה הזאת, של להדליק נרות לצדיקים. דבר שני, כמו שאמרנו, כמה שיותר להגיד תהילים. מי שיש לו זמן, מי שיכול, להשתדל להגיד ספר תהילים כל יום. לדעת, זה... אם, שכל אחד ירגיש, אם הייתי עכשיו על מערכת תהילים, בשמחה הייתי לוחץ על כל הכפתורים שם. שלא יישאר אחד מהרשעים האלה. אז עכשיו, התהילים, זה כנגד תהילים. אבל להבין, אנחנו במציאות של מלחמה, מלחמה לא פשוטה. לדעת השם, יהיה ניסים, אבל אנחנו... אז להגיד כמה שיותר תהילים. עכשיו, כל מזמור תהילים שאדם אומר, כל פסוק, שידע, אדם זה מציל אותו מחרדות. זה בונה. התפילות בונה סביבנו חומה. חומה נגד החרדות. דבר שלישי, להשתדל לשמוע כמה יותר דיבורים של אמונה. יש, ברוך השם, יש הרבה שיעורים, ספרים, ממש, לשמוע הרבה דיבורים של אמונה. דבר רביעי, זה להשתדל לדבר עם חברים שיחות של אמונה. לזה שכל אחד ישתדל ליצור ב... עם מי הוא יכול מהחברים שלו, מהקרובים שלו, לדבר איתם דיבורים של אמונה. עכשיו, הדברים האלה, לעשות את זה גם אוטומטית. מה הכוונה? הלב מתנגד, אבל הוא מתנגד בלי שכל. המלחמה כנגדו היא גם כנגד הקליפה שבלב, גם היא בלי שכל. פשוט לעשות את הדברים האלה. אדם יעשה את זה, יאיר את האמונה לתוך הלב. ולהתמיד בזה. להיות חזק ולהתמיד בדבר הזה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.